זה לא היה פה. 10 שנים לא היה דבר כזה פה. באותו יום. שלייה, זריעה ורבייה. יו, לקי גאי. רפי, תגיד לנו כמה מילים פה על מחלקת הצדפות. טוב, נתחיל בהיסטוריה. כאשר חשבו על לגדל דגים במדבר, ראו שהתפתחות הרבה עצות במחות הדגים. ומים מלאים בעצות הם מים באופן תיאורטי מזוהמים, כי מחזירים אותם לים, והים הזה הוא ים נקי. עכשיו, חיפשו מסנן שינקה את העצות מהמים. חשבו על צדפה שהיא באופן טבעי בים, היא מסנן עצות. הביאו למכון כמה סוגי צדפות. צדפה מסוג האויסטר, השם המדעי שלה קרסוסטיה ג'יגס, וצדפה מסוג הקלאם. הצדפה הזאת שמה טאפס סמדגוסטוס. הצדפות האויסטר מגלים אותם במגשים. הן הצדפות שגדלות על מצעים בים, על מוגים או על אבנים, ובאופן טבעי מגדלים אותם במגשים בים. וצדפות הקלאמס מגדלים אותם מתחת לחול בבריכות ובים על קו הגאות שפל. עכשיו כיום במכון אנחנו מגדלים בעיקר את צדפת הקלאם. צדפת הקלאם נמצאת בבריכת המשקעים שאחר כן נגיע אליה. רפי, איך מגדלים את הצדפות? טוב, בוא נתחיל, צדפת האויסטר. המקור שלה זה בעצם צדפה יפנית. עכשיו, נתחיל עם תהליך הגידול עצמו. לוקחים אורים בוגרים, שזה גודל כזה בסביבות ה-50 גרם, 60 גרם. וזה גם הגודל המסחרי? זהו גם הגודל המסחרי, כן. הן יכולות להגיע ל-200-300 גרם כל צדפה. אפילו, ראינו פה צדפות של כמעט קילו לצדפה. תנאים אידיאליים של צדפות לגדילה זה איכות מים טובה ואוכל מתאים וכמות האוכל בזה. אנחנו יכולים להגיע בתנאים אידיאליים לצדפה שגדלה תוך, הגענו כבר ל-10 חודשים לצדפה לגודל בוגר. לעומת 3 שנים באירופה. אז אנחנו מגדלים אותם במים, עם עצות ותנאים אידיאליים, ומשלב שחייתי הם מתיישבים ובונים מטה גירני, ואז יש צדפות קטנות, ומשלב הזה מתחילות לגדול. זה מגשים של הצדפת האויסטר, הג'יגס. הם גדלים במגשים, כפי שאתם רואים, צדפה לפני עצמה. כל צדפה כזאת בסביבות הגרם 2 כיום. הם גדלים כל חייהם במגשים או בסלים. זה חילזון ימי, משפחת הליוטיס. זהו נקרא בלהז אבלונה. זהו חילזון שגדל בעיקר במים קרים בים הצפוני, באוקיינוסים. עכשיו הוא, למשל החיה הזאת היא בת מעריך לפחות 6 שנים. היא מגיעה לגדלים של עד קילו, לפעמים 2 קילו. כמה משקל של זה היה בערך? זה היה בסביבות השמונה, בסביבות הקילו, 1 קילוגרם כולל הבשר. עכשיו החיות האלה הן נחשבות למאכל יוקרתי מאוד, מאכל גורמה בעיקר במזרח הרחוק, יפן, טיואן. מגדלים אותם ארצות הברית, אוסטרליה, ניו זילנד, דרום אפריקה. והחיה הזאת היא חיה שגדלה לגדול לגודל כזה כ3 שנים. אנחנו עובדים עליה כיום. המזון שלה זה האצות שבמים. זה אצה מסוג ארצילריה, אצה אדומה. והאצות ירוקות מסוג אולווה, חסת ים. האצות שנמצאות במערכת המשולבת. כן, אלה האצות שאנחנו משתמשים. ובכלל, האבלוני הגיע לפה לאחר שחיפשנו עוד מוצר, תוצאה מגידול אצות שבכל מקרה גדלות במערכת. חיפשנו מוצר שהיא אוכל אותם, והמוצר הכי טוב, הכי יקר, זה האבלוני. אז הוא גם אוכל, מנצל מזון שקיים פה באופן שאנחנו מגדלים בכל מקרה, וגם הוא יכול להביא הכנסה מאוד יפה למגדל.
הבעייתיות שזה האיקלום פה, זהו, זה המקום הכי חם בעולם שהם גדלים. הם גדלים בדרך כלל במים קרים יותר. המזון, זה לא מזון טבעי שהם אוכלים בכוח בים, יהיה להם את זה, יש להם מזון אחר. לעשות חטאיות וגם מצות רב-טאיות לסוגים אחרים, למינריה וכלב, שזה הצע שגדלה בים באוקיינוסים, הצע גבוהה עם מלים רחבים. ופה אנחנו רואים צדפה מסוג הקלם. צדפה הזאת באופן טבעי מתחפרת באדמה, יש לה רגל שבעזרתה היא מתחפרת. לאחר שהיא מגיעה לגובה המתאים, היא מוציאה שני סיפונים שאתם רואים אותם פה. סיפון אחד קצת יותר רבה מהשני. במחלים האלו אנחנו גדלים את הצדפות הקלאמס. הן צדפות קטנות בשלב הזה, עד גודל של 1 סנטימטר, ואז אנחנו זורים אותם בבריכה להמשך הגידול. טוב, כפי שאתם רואים פה, אלו צדפות בגודל זריעה. אנחנו עכשיו עומדים לזרוע אותם בתוך הבריכה, איזה צדפות מסוג הקלאמס. אתם רואים את כל הסיפונים שלהם בחוץ, הם עכשיו עומדים, אנחנו ניקח אותם, אתם רואים את הסיפונים שלהם ייסגרו. טוב, מים מגיעים מבריכות הדגים, מים עמוסים בנוטריאנטים, מים שנשפכים מבריכות הדגים מגיעים לבריכה המשקעים הזאת. בתוך הבריכה המשקעים הכבדים שוקעים והם מתפתחות האצות החטאיות שהם המזון לצדפות. זאת בריכה של 300 מטר מרובע, שזה גם 300 מטר קוב מים בגלל גובה מטר מים. כל תחתית הבריכה מכוסה יריית PVC למנוע חלחול, ומעליה שכבת חול של 20 סנטימטר שבה זרועות הצדפות שגדלות, צדפות הקלאמס. רפי, מה זה הדגים שרואים בתמונה? טוב, הדגים האלו זה דגי ארס, סיגנוס. הדגים האלה אוכלים מצות רב-טאיות וגם מצות חטאיות, אבל בעיקר מצות רב-טאיות. זה הצות שמתפתחות לנו על דופן הבריכה, ובמצבים מסוימים משתלטות פה על כל המים. וגם במצבים מסוימים היא ממש סוגרת בריכה ויכולה לגרום לנפילת חמצן במים וכל מה שיש שם מת. עכשיו, הדגים האלו אוכלים את הצות האלה ממש בהתחלה, ברגע שיש ניצנים קטנים בדופן, הם ישר אוכלים אותם ואז מונעים את ההתפתחות שלהם. והם לא אוכלים את הצדפות? לא. כן. עכשיו נסגרות, עודפי מים הם פולטים, אז נוצרים זנוקי מים קטנים. עכשיו אנחנו ניקח אותם ונזרע אותם בתוך הבריכה. כמו בסרטים. יש לנו כ-12,000 צדפות שאנחנו עומדים לזרוע אותם בחלקה של 7 מטר מרובע ל-2,800 צדפות למטר מרובע. והזריע, שאתם רואים, שאתם מאוד גורמים, הערכה אני מעריך חצר, קוריאה, הזורים בדמעה ברינאי קסומו. ולא רואים, מתחת למשקפיים יש לי דמעות. אני פשוט זורק אותם, הם מתחפות לבד. ואני מקווה עוד שנה לקצור את היבול. אנחנו זרקנו אותם כרגע לחול, ואנחנו רואים כיצד הם מתחפרות. בחלק האחורי של הצדפה, אתם רואים את האזור הלבן, זה הרגל, שבעזרתה היא מוציאה את הרגל ומתחילה לחפור בתוך החול. הצד השני זה הסיפונים, שאחרי שהיא תפסה עמדה בתוך החול, כשניתן לראות בצדפות החפורות כבר, אלה צדפות שהתחפרו לפני כמה דקות, ועוד מעט הם יוציאו שני סיפונים, כשניתן לראות פה יש שני הסיפונים שיוציאו אותם החוצה יותר מאוחר. טוב, עברה שנה מאז שזרענו ועכשיו עומדים לפני השלייה של הצדפות. אנחנו שולים את הצדפות היום בשיטה שעובדים איתה באירופה, זה לשטחים קטנים יחסית אבל ביעילות די טובה. רוב המים עוברים דרך נקרא צינור ונטיורי, שהמים שהתערבבו עם הצדפות נשאבים לתוך הצינור ויוצאים
דרך הפתח הזה חזר על הבריכה. פשוט שמים פה את הרשת הזאת, אז זה שואב חול עם זה. האצות, הצדפות. הצדפות נאספות פה בשק. רפי, מה אתם עושים? הם התחילו לעשות הטלה טבעית, ספונטנית. אנחנו מוצאים אותם מהמים וניקח אותם לאצ'רי. וואו, עשה להם מיון קטן ואחרי זה ניקח אותם להטלות באצ'רי. איך זה שהם התחילו להטיל, תגיד? שהרברי רבייה שלהם מלאים כל סטרס, נוציא אותם מהחול, למים, מי בריכה, למי ים נקיים, וזה קורה לפעמים, באופן טבעי. ואת הצדפות האלה אתה משווק? כן, שבוע הבא. לקחת גדולות מהם, לשווק אותם. והטעם שלהם, הם הרבה יותר מלאות חול, בוץ, והקיבה גם יש לה טעם קצת לא הכי אידיאלי, אז אנחנו מנקים אותם. עכשיו, עכשיו, אתה מתכוון עכשיו כשאתה מוציא מהמים. כן. הניקיון שלהם זה השבוע שיהיה במים נקיים, מים נקיים, אין להם מזון טבעי, אז הם שוב מנקים את הקיבה. מוצאים, פולטים את כל החול, וככה הם מוכנים למשלוח נקיים יותר. אני כבר מזהה לפי הצורה של הפלטה שלהם שזה נקבה. עכשיו יש לנו פה ככה, יש לנו ככה, זאת נקבה פה, לפי הענן הזה זה סוג של, זה ביצים. ענן שונה, העומק נראה, זה זרע, זה ביצים. הביצים מתפרות במים, פה ניתן לראות את זה, והזרע זה כמו חלב.